הכנה לשינה. הרבש, מאמר 15, 1990. מהו שמטרם שנפל השר המצרי לא נענו בצעקתם בעבודה? במידה שבני ישראל חשבו שמצרים מעבידים אותם ומטרידים אותם מעבדות השם, באותה מידה היו באמת בגלות מצרים, וכל הטרחה של הגואל לא הייתה אלא לגלות להם שאין כאן כוח אחר מעורב, ואני הוא ולא שליח, כי אין שום כוח זולתו, שזה היה באמת אור הגאולה.